כדי קצת להיכנס לעומק העניין של חנוכה, צריך קצת לדעת את הרקע ההיסטורי, כי זה קשור לעניין הרוחני, שהוא מאוד מאוד, עניין מאוד גבוה, אף על פי שזה לא כמו חג רגיל, יום טוב רגיל, שאסורים במלאכה, אבל עם כל זה, יש בזה יסודות מאוד עמוקים. שבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על זה, ומובא בספרים הקדושים שהמילה חנוכה זה מלשון חינוך. חינוך זה שמחנכים מישהו לקראת מציאות. כמו שילד מחנכים אותו שיהיה בעל מידות טובות, שידע איך להתנהג כשהוא גדול. זה העניין של חינוך ילד. אז החינוך, המושג חינוך, זה בעצם מכינים את האדם לקראת מציאות שהוא עדיין לא נמצא שם. אז כתוב בספרים שהעניין של חנוכה זה מלשון חינוך, מחנכים אותנו לגאולה. כי יש יסודות מאוד עמוקים בעניין הגאולה, שחנוכה זה בעצם הכנה. הכנה לקראת הגאולה. ובאמת יש דבר מאוד מעניין בדבר הזה. כותב אחד הצדיקים, הבני שכר, הוא כותב שאנחנו רואים בחז"ל, העניין של חנוכה נלמד ב3.5 דפים בגמרא. זה יחסית, זה לא הרבה. יש חגים שיש להם מסכתות שלמות. חנוכה זה בגמרא במסכת שבת, 3.5 דפים הגמרא מדברת שם על הלכות חנוכה. לאחר מכן, מתקופת רבנו האר"י הקדוש, לפני זה גם הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, שהם היו חיים ביחד, אבל הרמ"ק נפטר לפני הרבנו האר"י. מתקופתו זה מאוד מעניין שחידושי התורה בפשט רמז פשט רמז דרש וסוד רק הולכים ומתרבים בצורה מאוד מאוד לא טבעית בענייני חנוכה. כל דור רק מגלה עוד ועוד חידושים בעניין של חנוכה. אין את זה בשום מציאות אחרת. אז מסביר הבני שכר, רבי צבי אלימלך מדינוב, היה חי לפני בערך 150 שנה באירופה, הוא היה צדיק מאוד גדול עם עומק מאוד גדול בחידושי תורה שלו, אז הוא מסביר שככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, כך חידושי חנוכה הולכים ומתרבים, יותר ויותר מתגלים, וזה מאוד מעניין, כי בסך הכל בחנוכה אין לנו הרבה מצוות חנוכה. מה, לכאורה, להדליק את החנוכיה, בסדר, כמה כבר אפשר לכתוב על להדליק את החנוכיה, ולהגיד הלל בבוקר, בתפילה בבוקר אנחנו מוסיפים את הלל. שתי מצוות חשובות, יקרות, אבל כמה כבר חידושי תורה. ומסתבר שרואים פה משהו מאוד לא טבעי. זה רק הולך ומתרבה. נגיד כהקדמה, יש שאלה מאוד מעניינת של הבית יוסף. הבית יוסף זה רבי יוסף קארו, מהבעל השולחן ערוך. הוא שואל, בחיבור שלו, הבית יוסף, הוא שואל שאלה. הוא אומר כך, אומר, הבית יוסף, הרי תקנו את העניין של חנוכה זכר לנס שמצאו פח שמן שיכול לדלוק יום אחד, והוא דלק במקום יום אחד 8 ימים. אז תקנו לנו 8 ימי חנוכה אלה להודות ולהלל על הנס שקרה בבית המקדש. אומר הבית יוסף, רבי יוסף קארו שואל שאלה, אומר, כמה ימים נס היה פה? מה? 7 ימים. למה 7? הרי יום אחד היה שמד לדלוק. זה דולק. אז בעצם הנס הוא 7 ימים. שואל רבי יוסף קארו, למה תקנו 8 ימי חנוכה? הוא בעצמו מתרץ 3 תירוצים. מה? הוא מתרץ 3, בסדר, הוא מתרץ 3 תירוצים. עד היום כבר נכתבו למעלה מ-1,000 תירוצים. על הקושייה הזאת. זה בסדר, יש פה קושייה, זה יפה מאוד, אבל יותר מ-1,000 תירוצים כבר נכתבו על זה, וזה מאוד מעניין. על התירוצים יש קושיות, ויש תירוצים על הקושיות של זה. וכל שנה זה רק מתרבה, הקושיות והתירוצים. זה רק דוגמה אחת בריבוי הדברי תורה שמתגלים סביב חנוכה. בגלל שאמרנו את הנקודה הזאת, נגיד, תירוץ אחד בקושייה הזה. אומר רבי יוסף קארו, הוא בעצמו מתרץ, אומר, אחד התירוצים הוא שבאמת הם שפכו, כל פח הספיק למנורה ליום אחד. אז הם מילאו את המנורה ליום אחד. רבי יוסף קארו אומר, מילאו את המנורה ליום אחד. הפח היה ריק.
מה קרה? כבר ביום הראשון בבוקר מצאו את הפח מלא. אז הוא אומר, הנה, כבר ביום הראשון היה נס, שהפח התמלא. זה אחד התירוצים של רבי יוסף קארו. בסדר, אוקיי, זה היה הנס, בסדר גמור. שואל הרב מבריסק שאלה על התירוץ הזה, הוא שואל שאלה. זאת אומרת שהיה נס ונברא שמן. נברא שמן, נכון? זה מה שאומר רבי יוסף קארו, שנברא שמן. הוא אומר, שמן שנברא בדרך נס, אפשר לקיים בו מצווה, מצוות? דבר שנברא בדרך נס, האם הוא כפוף לחוקי התורה? מה אתם אומרים? לא, זה נס. מה? רגע, להגיד לא, בסברה? לא, לא, ביקשו לא להפריע. זה מפריע לאנשים צופים בזה. אז הרבי יוסף קארו אומר, אתם אומרים לא. מי אמר שלא? לא, אנחנו לא אומרים סברות, צריך להביא ראיות. מה? שמה? שמה? כן, אבל זה לא אותו נידון. האם דבר שנברא בדרך נס, אחרי שקיבלנו תורה, הוא כפוף לחוקי התורה? אז מביא הרב מבריסק כמה ראיות שלא כפוף לחוקי התורה. דוגמה. יש סיפור מאוד ידוע בגמרא במסכת שבת, רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר ברחו למערה והיו 13 שנה במערה. נו, מה הם אכלו שם? אומרת הגמרא, נברא להם בנס, הקדוש ברוך עשה להם נס, ברא להם עץ חרובים ומעיין. אז כל 13 שנה הם היו אוכלים חרובים ושותים מים מהמעיין. אז רגע, נברא עץ חרובים? הגמרא אומרת שעכשיו הם נכנסו למערה, נברא עץ חרובים. מה אנחנו יודעים? שאם אדם שותל עץ, מה הוא צריך לעשות 3 שנים? אסור לו לאכול, זה אורלה. 3 שנים אסור לאכול. מה עשו ב3 שנים הראשונות? אכלו מהעץ. מי יתיר להם לאכול מהעץ? אומר הרב מבריסק, מכאן אחת הראיות שדבר שנברא בדרך נס לא כפוף לחוקי התורה. אז הרב מבריסק שואל את הקושיה הזאת על הרב יוסף קארו, על הבית יוסף, איך אתה אומר שהשמן יתרוקן מהפח והיה נס שנברא שמן בתוך הפח, ואיך אתה אומר שאפשר היה לקיים את המצווה של הדלקת המנורה, דבר שנברא בנס, לא כפוף לחוקי התורה? ככה שואל הרב מבריסק. קושייה, אמרנו על כל קושייה יש גם תירוצים. לאין הכי נמי שיהיה גם קושיות על התירוצים, אבל קודם כל צריך לתרץ את זה. כתוב דבר נפלא, אחד התירוצים על השאלה של הרב יוסף קארו, עכשיו, אם יש לנו פח מלא שמן, ומזגנו את זה, שפכנו את זה לתוך המנורה, בוא נשאל כזאת שאלה. מסתבר שקצת שמן נשאר בהפך? שמן תמיד נשאר. אפשר לבדוק את זה? תמיד שמן נשאר בכלי ששופכים ממנו. המתרצים ככה. דבר, נכון שרוב השמן עכשיו נברא בדרך נס, אבל הוא לא נברא יש מאין. הוא נברא יש מיש. דבר שנברא יש מיש, אפשר לקיים בו מצוות התורה. זה רק דוגמה קטנה לגודל החידושי תורה שכל הזמן רק הולכים ומתרבים בעניין של חנוכה. עכשיו נתבונן באמת מדוע זה כך, מה הסיבה ומה היא בעצם הפעולה הרוחנית, המהות הרוחנית של העניין של חנוכה. חנוכה למעשה, מתי זה היה? קודם כל זה כל הסיפורים על המלחמות, מה שאנחנו מודים, זה כולם סיפורים היסטוריים אמיתיים. יש לנו הרבה מקורות לסיפורים האלה שהיו במלחמות בין החשמונאים לבין היוונים. מתי זה היה, המלחמות האלה? עם ישראל לפני בערך 2400 שנה, חזר אחרי 70 שנה של גלות בבל, חזרו לארץ ישראל, ואז בנו את בית המקדש השני. כאשר בנו את בית המקדש השני, כ-30 שנה אחרי שבנו את בית המקדש, עלתה מלכות חדשה בעולם. עד אז מי שלט בעולם? קודם לכן בבל, ואחר מכן פרס ומדי, היו למעשה המעצמות של העולם. ולפתע, בזמן יחסית מאוד קצר, תוך 6 שנים, מלכות יוון פרצה בעולם ושלטה. המלך הראשון של יוון היה אלכסנדר מוקדון, הוא בסך הכל היה מלך 6 שנים, ובשש שנים האלה אלכסנדר מוקדון כבש את כל העולם.
למשך 200 שנה יוון הפכה להיות המעצמה ששולטת על כל העולם. בתחילת המלכות של יוון, הקשר בין יוון לישראל היה קשר טוב. אלכסנדר מוקדון, הוא כיבד מאוד מאוד את עם ישראל. יש סיפור מאוד מאוד ידוע בגמרא, שאמרו לו שהיהודים לעולם לא יקנו אליו. אז הוא לא... אמר, לא יקנו? אז עלה עם צבא חזק. עכשיו צריך לדעת, זה היה דרך ניסית, זה לא היה דרך טבעית, אף אחד לא יכול להילחם איתו בששנים האלה, עד שהוא נהרג באחד המלחמות. אי אפשר היה להילחם עם אלכסנדר מוקדון. היה לו סייעתא דשמיא מיוחדת. כשהוא הגיע לירושלים, המנהיג של עם ישראל באותה תקופה היה שמעון הצדיק. הוא היה הכהן הגדול, 40 שנה הוא היה כהן גדול, שמעון הצדיק, וזה היה... אחרי, זה היה 6 שנים לפני פטירת שמעון הצדיק. שמעון הצדיק ואלכסנדר מוקדון מתו באותה שנה, שהוא באותה שנה. אז זה היה 6 שנים לפני זה. אלכסנדר מוקדון הגיע לירושלים. מה אמר להם שמעון הצדיק, שאמרו לו שהוא מתקדם לכיוון ירושלים, הוא אמר להם, תגידו לי מתי הוא עומד כבר ממש זה, קרוב לירושלים. ובאמת יום אחד, לילה אחד, לפני, זה היה לפני עלות השחר, באו ואמרו לשמעון הצדיק שאלכסנדר מוקדון מגיע עם הצבא שלו. מה עשה שמעון הצדיק? לבש את בגדי הכהן הגדול, הכהנים לבשו את בגדי הכהונה, ויצאו לקראתו בלפידים. עם לפידים, כי היה לילה. אז הם הלכו בדרך ויצאו לקראתו. ובמרחק של כמה קילומטר מירושלים הם נפגשו. כשאלכסנדר מוקדון ראה את שמעון הצדיק, אתם יודעים מה הוא עשה? המלך שכל העולם מפחד ממנו. ירד מהסוס שלו, ובא לשמעון הצדיק והשתחווה לו, אלכסנדר מוקדון. כששאלו את אלכסנדר מוקדון איך זה יכול להיות שהשתחווה לו, אז הוא אמר להם, תדעו לכם, שכל המלחמות שאני נלחם, אני רואה מלאך שמסייע לנו בכל המלחמות האלה. ודמות המלאך זה דמות של שמעון הצדיק. כך הוא אמר להם. ובאמת, בתחילת המלכות של יוון, היה קשר טוב בין עם ישראל לבין יוון. אבל זה הלך והתקלקל עד ש-200 שנה אחרי המלכות, זה התחיל קודם, אז זה התחיל בערך 150 שנה אחרי מלכות יוון, פה התחיל כבר המלחמות וההתמודדות בין יוון ובין ישראל עד שלטונו של אנטיוכוס, ששם היה כל המלחמות של החשמונאים. אני קצת נתבונן בעומקם של הדברים, מדוע זה קרה, כי כל דבר בעצם יש לו שורש וסיבות רוחניות. שום דבר לא נעשה סתם כך בעולם הזה. כל מאורע, אין בכלליות עם ישראל, אין בפרטיות, יש לו שורש רוחני מאוד מאוד גבוה. למעשה, כשעם ישראל בנה את בית המקדש, מנהיגי עם ישראל היו אנשי כנסת גדולה. ואנשי כנסת גדולה החליטו לבטל את היצרה של עבודה זרה. אנחנו היום לא יודעים מה זה יצרה של עבודה זרה, אבל זה היה יצרה מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד עוצמתי, היצרה של עבודה זרה, והחכמי אותו הדור החליטו שזה לא רוצים להתמודד איתו, אלא רוצים הקלות בעבודה. אנחנו באנו לעולם להתמודד עם היצרה רע, וביקשו הקלות בעבודה. והקדוש ברוך הוא מקיים רצון יראיו יעשה, ומספר את הגמרא שהם ביטלו את יצר הרע של עבודה זרה והסכימו איתם משמיים. ובאמת זה היה בתחילת, בשנים הראשונות של בניין בית המקדש, הסכימו איתם, התבטל בעולם היצר של עבודה זרה. ואז זה לא קורה מיד, זה תהליך. זה תהליך שקרה במשך כמה וכמה שנים, שהיצר הרע בעולם קיבל פנים חדשות. והחליף. מדוע? כי היצר לא יתבטל. עד שלא יבוא משיח צדקנו, הוא לא יתבטל. הוא יכול לקבל מציאות חדשה. וזה בעצם מה שפעלו אנשי כנסת גדולה. הם פעלו פעולה שהיצר יהיה באופן אחר ממה שהיה עד עכשיו. והסיבה העיקרית הייתה, זה היה כי המלחמה וההתמודדות כנגד היצר של עבודה זרה היה מאוד מאוד עוצמתי ומאוד חריף, לכן הם רצו לעשות דרך יותר קלה. ואז, וזה מאוד מעניין לראות, זה מאוד מדויק, אחד המדינות שהיו מדינות מאוד אליליות, מאוד, היה אצלהם מאוד מאוד מפותח עבודה זרה באותו, עד אותו זמן, זה היה יוון. יוון הייתה מיוחדת בעבודה זרה שלה, שלמעשה על כל דבר ודבר היה להם עבודה זרה.
על אף מדינה, על אף אומה לא היה כל כך הרבה אלילים ופסלים, ובעבודה זרה יש חוכמה, זה לא דבר טיפשי, העבודה זרה. אבל ביוון, למעשה, היה להם מי שרוצה להתחתן, היה איזה פסלון קטן, איזה עבודה זרה להתחתן. מי שרוצה ילדים, היה עבודה זרה לילדים. מי שרוצה פרנסה, היה עבודה זרה. על כל דבר, על כל פעולה בחיים שלהם, היה להם עבודה זרה. לא היה שום אומה בעולם שהייתה כל כך עובדת אלילים כמו יוון. לא רק זה, גם היה להם הרבה דמיונות מפותחים ליוונים, והיה להם אר. היה להם אר ביוון, והם, הטענה, הסברה שלהם הייתה שכל האלילים גרים על ההר הזה, למעלה. הם לא היו מעיזים לעלות לשם. זה לא מקום לבני אדם, זה מקום של אלילים. בטאבו של ממשלת יוון היה כתוב שם, בטאבו כתוב שזה שייך לאלילים. לא עושים שום דבר שם. לכבוד האלילים שלהם, מה הם היו עושים לכבוד האלילים שלהם? היו עושים פעם בשנה תחרויות ספורט למרגלות ההר, שהם ביטו בזה את ההרצה שלהם לאלילים. רצים יותר מהר, קופצים לגובה, לרוחק, כל מיני משחקים כאלה, וזה, כל זה היו עושים את זה לכבוד האלילים שלהם. לראות את המציאות, איך היא הולכת לכל אורך ההיסטוריה. אתם יודעים איך קוראים להר הזה? הר האולימפוס. הר האולימפוס. ואיך קראו לתחרויות? אולימפיאדה. עד היום, עד היום זה מלווה אותנו, כי התרבות היוונית מאוד, יוון התבטלה כמעצמה, אבל התרבות שלהם בעצם מתפשטת בכל העולם, עד ביאת משיח צדקנו. זה העניין של האולימפיאדה. המילה אתלטיקה, המילה ספורט, זה הכל מילים יווניות, מילים יווניות מאז, מהעתיקות. וביוון, ואפשר לראות זה את הדיוק בהיסטוריה ובהשגחה של הקדוש ברוך הוא. כשאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה, אז זה לא פעולה שקורית מיידית, זה לא להדליק אור לחבות אור, זה לפעול עכשיו בתוך כל מציאות העולם, בתוך תהליך. באמת כל העולם התחיל לעזוב את העבודה האלילית. מי היה האומה הראשונה שהתחילה לעזוב את העבודה של האלילים? יוון. מה קורה? במקום עבודת אלילים המפותחת שלהם, לאן הם הולכים? מה קורה בתוך יוון? לנצרות. מה? לנצרות. לא. הנצרות זה 400-500 שנה אחרי זה. הנצרות קשורה עם זה, אבל זה לא התהליך שם. אלא פתאום צומחים בתוך יוון הכופרים הכי גדולים בעבודת אלילים. בהתחלה נלחמו איתם. מי זה? הפילוסופים היוונים. החוכמה היוונית מתפתחת, זה ממש באותם שנים. זה לראות את ההשגחה. גם הם יצאו. מה? גם הם יצאו. תכף נראה. זה יותר מזה. תכף אנחנו נראה. זה יותר מזה. החכמים הראשונים, הם חיו, ואפשר לבדוק את זה בספרי היסטוריה, באותה תקופה שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה. אלכסנדר מוקדון, אמרנו, היה באותה תקופה, מי היה רבו? כמה שהוא היה מלך עוצמתי וכבש את כל העולם, הוא גם אהב מאוד חוכמה. מי זה היה רבו של אלכסנדר מוקדון? אריסטו. אריסטו זה היה, יש מכתבים שהם החליפו ביניהם. יש דעה, מובא בילקוט מעם לועז, יש דעה שאריסטו בסוף ימיו כפר בכל הפילוסופיה שלו. וכל זה היה בעקבות המכתבים שאלכסנדר מוקדון כתב לו מהארץ על מה שהוא ראה בירושלים, בפגישה שלו עם שמעון הצדיק. ויחד עם אריסטו מי חיו? אפלטון, סוקרטס, פיתגורס, זכור לא לטובה, בגלל המשולש שלו. וכולם יש להם סיוט מהמשולש של פיתגורס. עד היום. למעשה, הצמיחה של הפילוסופיה והחוכמה היוונית זה המחליף של עבודת האלילים. זאת אומרת, היצרה קיבל פנים חדשות. פנים חדשות שזה החוכמה היוונית. הפילוסופיה והמדע היווני, יש מושג שחזל אומרים, חוכמה בגויים תאמין. אנחנו לא אומרים שזה לא חוכמה אמיתית, אבל מה נקודת השקר שבה? נקודת השקר בה שהיא מרחיקה את האדם מהאמונה הפשוטה והתמימה במלכות השם. זה נקודת השקר הפנימית בתוך החוכמה היוונית, ולמעשה היא מצמיחה, החוכמה היוונית מצמיחה מהלך שלם.
שהוא קיים עד היום, המהלך הזה, השורש, זה מתחיל בחכמי יוון, וזה הולך עד ימינו, עד ימינו זה הולך, ועד ביד משיח צדקנו אנחנו מבררים את זה. ונתבונן קצת בכל הסדר של החוכמה, של החוכמה היוונית, ואיך זה, איך זה מתקיים. יוון הייתה למעשה, עד אלכסנדר מוקדון, זה לא הייתה מדינה אחת, זה היו שלוש מדינות. שלוש תת מדינות, מחוזות, שלא היה ביניהם קשר, אפילו לא היו תקופות שהיה ביניהם, בין המחוזות האלה מלחמות. השלוש מחוזות שהיה ביוון זה... ספרטה, אתונה ומקדוניה, נכון. אז היו שלוש מחוזות, תחת מלכות אלכסנדר מוקדון הם התאחדו למדינה אחת שנקראת יוון. כל אחד מהמחוזות הם היו... שונים מאוד במהותם מהמחוז אחר. לכל אחד היה נקודה מאוד מאוד מאפיינת. החוכמה היוונית זה מאתונה. לכן גם בגמרא אנחנו מוצאים סיפורים ומעשים על סבי דבי אתונה. הסבים של אתונה, שזה בעצם חכמי הפילוסופיה, סבי דבי אתונה. המוקדון, מוקדוניה או מוקדון, שם הם היו מאוד מאוד מלחמתיים. זאת אומרת, כל הצבא היווני זה למעשה ממוקדון. האידיאולוגיה של מוקדון זה היה הכוח הצבאי, כוח הכיבוש, שם צמח אלכסנדר מוקדון, משם הוא יצא וכבש את כל העולם. אז עיקר צבאו בעצם זה היה חיילי מוקדוניה, כי הם היו המלחמתיים. זה מוקדוניה. ספרטה כשמה קני, מעריצת הספורט. אז שימו לב, המילים שנכנסים ללשון שלנו שאנחנו משתמשים בהם, בספרי המקובלים כתוב שאפשר הרבה ללמוד, הרבה הרבה ללמוד מהמילים. זה לא מקרי. בשפות הגויים זה מקרי. בלשון הקודש זה לא מקרי. זה בכל מילה ומילה יש תורות שלמות מה הם באים ללמד אותנו. המילה שאנחנו משתמשים ספורט זה באמת התרבות של ספרטה שהולכת איתנו עד היום. מה זה תרבות הספורט? מה זה התרבות? העיקר זה דווקא לא ספורט. הכלי זה ספורט, האמצעי העיקרי זה ספורט. אבל ספורט למעשה מוביל את האדם, אנחנו לא אומרים, התאמלות לעשות ספורט זה לא דבר שלילי. שאלה לאן לוקחים את זה? לאן לוקחים, איך משתמשים בדבר הזה? ביוון, הספורט בעצם הוביל אותם להערצת הגוף. הערצת הגוף זה... בהתחלה זה אתלטיקה, לאחר מכן זה החן והיופי של הגוף, וכל זה לאן מוביל את האדם בסופו של דבר. חז"ל אומרים, לא עשו ישראל את העגל, אלא כדי להתיר להם עריות. התאווה הידועה. וכל דבר מניע בסופו של דבר, זה להגיע לתאווה הידועה, שזה תאוות ניוף. זה המלחמה הכי חזקה של האדם בעולם הזה, זה כנגד התאווה הזאת. זאת אומרת שביוון בעצם יש שלושה חלקים, זה אחד זה החוכמה היוונית, המלחמתיות היוונית והערצת הגוף היוונית. אם נתבונן בשלוש בחינות האלה, יש פה למעשה קומה שלמה. מה הכוונה קומה שלמה? נגיד הקדמה קצרה כדי להבין את הקומה של שזה בעצם קומה שלמה של היצר הרע, והוא היצר הרע החדש בעולם שעמד כנגד העבודה הזרה. מובא הרבה בזוהר הקדוש ובספרי המקובלים שבתוך האדם יש שלוש חלקים רוחניים עיקריים שבלשון הקבלה זה נקרא נפש, רוח ונשמה. המציאות הרוחנית שבתוכנו זה מתחלק לנפש, רוח ונשמה, ואם זו הייתה מציאות אחת הזוהר הקדוש לא היה מחלק את זה לשלושה מושגים שונים. ברגע שחילקו את זה לשלושה מושגים שונים, הכוונה שזה שלוש מציאויות רוחניות שונות. הנפש שונה מהרוח, הרוח שונה מהנשמה. מסביר רבנו הארי הקדוש שהנשמה משכנה במוח, הרוח בלב והנפש בכבד. ובספרי החסידות שפותחים יותר את הנושא הזה כדי להבין הלכה למעשה מה השלוש מציאות האלה בעצם מלמדות אותנו במציאות שלנו, בהלכה למעשה, למעשה השלוש מציאות האלה יוצרים בתוכנו את השלוש הבחינות הרוחניות שאנחנו הכי הרבה בעצם חיים איתם, מתמודדים איתם, מכירים אותם ופועלים איתם. הנשמה שמשכנה במוח זה עולם המחשבה שלנו. כל עולם המחשבה של האדם זה הנשמה. הרוח שבלב זה עולם הרגש שלנו. הנפש שבכבד זה עולם התאווה שלנו. זאת אומרת ששלוש הבחינות העיקריות שיש באדם
זה נפש, רוח, נשמה, תאווה, הרגשה ומחשבה. והשורש שלהם זה בעצם אור הנשמה, זה נותן לנו את הכוח לחשוב, אור האור הרוח בלב, זה נותן לנו את הכוח להרגיש, אור הנפש בכבד, זה נותן לנו את הכוח, גורם לנו להתאבות תאוות. עוד מובא בספרי הקבלה וחסידות, שבנפש, רוח ונשמה יש טוב ורע. באמת בפנימיות שלהם זה רק טוב, כי זה אור אלוקי. רק אחרי חטא אדם הראשון, ועם החטאים של במשך הדורות, הטוב התערבב בתוך הרע, בתוך השלוש בחינות. לכן יש תאווה, התאווה זה דבר שאנחנו מאוד מתמודדים איתו. יש תאווה שהיא כולה קודש, זה נפש האלוקית, זה נקרא הנפש האלוקית. ועל זה כתוב בתהילים, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, וגרסה נפשי לתאווה. יש בתוכנו תאווה לאור של הקדוש ברוך הוא, שמתגלה בתורה, בתפילה, במצוות, במעשים טובים. החלק הלא טוב זה, שזה לוקח אותנו לתאווה נפרדת. אנחנו לא, בכוונה אנחנו אומרים לא תאווה, לא בהכרח תאווה גשמית, אלא תאווה נפרדת מההתקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כי לפעמים יש גם בתוך התורה מצוות של תאוות גשמיות. כמו שהרבה פעמים הזכרנו את זה, שאדם יש לו מצווה להיכנס לשבת תאב לאכילה. כי ברגע שאנחנו, יש לנו תאוות אכילה בשבת, זה חלק מהמצווה של שבת. אז לכן, מה שמגדיר את הנפש הבהמית, זה לא עצם התאווה הגשמית, אלא זה תאווה גשמית שנפרדת מהקדוש ברוך הוא, נפרדת מהמהלך של התורה. אז זה הנפש הבהמית. בעולם הרגש יש רגשות חיובים, יש רגשות שליליים. בנשמה יש אמת, תורת אמת, זה החלק הנכון והמתוקן שבנשמה, וכל הפילוסופיה והכפירה, ויש הרבה חוכמות של כפירה, זה החלק הרע שבנשמה, שזה בעולם המחשבה שלנו. יוון כוללת את כל הקומה הזאת, ואנחנו יכולים לראות את זה גם איך זה נרמז. אמרנו שבלשון הקודש, הלשון שאנחנו מדברים, יש הרבה הרבה סודות ותורות בלשון הקודש. בספרי המקובלים כתוב שלכל אות ואות יש מהות רוחנית ויש תורה רוחנית לכל אות ואות. אם אנחנו נתבונן רש"י כותב את זה בפירוש על התורה, על הפסוק, אז ישיר משה ובני ישראל. רש"י שמה נוגע בנקודה של המילה ישיר. ישיר זה הווה או עתיד? עתיד. אז מה היה צריך להיות כתוב? אז שרו משה ובני ישראל. מה זה אז ישיר משה? רש"י, יש כמה תירוצים לשאלה הזאת, זו שאלה ידועה. רש"י כותב שם, היוד על שם המחשבה נאמר. גם בשם הוויה, יוד כבפקי, היוד זה מרמז על החוכמה. חוכמת האדם נרמזת באות יוד. כל המציאות של לב האדם, המלחמה שיש לנו בלב, הבחינות הרוחניות שלנו בתור הלב, הם נרמזים באות וו. האות וו מרמזת על מציאות הרגשות הלב שלנו. זה ידוע שבספרי המקובלים יש עריכות גדולה מאוד בדבר הזה. בזוהר הקדוש כתוב דבר שצריך קצת התבוננות. הזוהר שואל מהי וו? מהי האות וו? אז אומר הזוהר הקדוש, יודה אריכתה. כלומר, תאריך את הרגל של היו, תקבל את האות וו. כך כתוב בזוהר הקדוש. זה מאוד תמוע מה שהזוהר אומר. מדוע? מי לא יודע את זה? תיקח ילד בכיתה ג', תגיד לו, מה הקשר בין יוד לבב? הוא יגיד לך, אני אעריך את הרגל של היוד. צריך את סודות הזוהר כדי להגיד לנו שאם מעריכים את הרגל של האות יוד מקבלים וב. אז מה אומר הזוהר? סוד גדול באות וב. ליוד אעריך את זה, תאריך את האות. ועל הזוהר, כדרכו בקודש, ודאי שרומס פה על עניינים רוחניים. יש בזה הרבה הרבה סודות בעניין הזה של להעריך את הרגל של היוד. רק מה ששייך לעניין שלנו, לנקודה שאנחנו מדברים, זה היוד, אמרנו זה עולם המחשבה. ואמרנו שהוו זה לב. אז מה זה הזוהר אומר, וו זה יוד אריכתה? המחשבה מתפשטת ללב. זאת אומרת, יש קשר, ויש קשר גומלין בין המחשבה לבין ההרגשה. זה עומק עניין יוד אריכתה. שאתה מעריך את רגל היוד, הכוונה אתה ממשיך את אור המחשבה לעולם ההרגשה. וזה לא דבר מובן מאליו, שהמחשבה וההרגשה כל כך קשורים ומחוברים זה עם זה. דוגמה לדבר, אדם ש...
ילמד משהו, איזה נושא, ויעמיק בנושא, או יעבוד במשהו, ודבר שדורש לימוד, הבנה, הוא יכנס לעומק הזה, בדרך כלל, אם אין סיבות צדדיות שמונות את זה, בדרך כלל אדם ירגיש שהוא מתחבר באהבה עם הנושא שהוא לומד, או שהוא עוסק בו. מדוע? במחשבה, בלימוד, בנושא מסוים, מה זה, איפה זה פועל? קודם כל הוא לומד אותו. זה לימוד, אז הוא לומד אותו. איפה זה פועל אצל האדם? בעולם הרגש שלו, הוא מתחיל לאהוב את הדבר. זה הסוד של היהודה אריכתא, שהמחשבה וההרגשה מחוברים ומקושרים זה עם זה. אז יוד זה העולם המחשבה, וו זה עולם הרגש, ועוד מובה, והרבנו אריך כותב שיש עוד עוד שיש לה הרבה, לכל עוד יש הרבה תורות, הרבה סודות, נון סופית. גם נון פשוטה וגם נון סופית. נון פשוטה היא מרמזת על הדורות שלנו, על העקבת הדמשיכה. לכן היא יורדת מתחת לשורה. זה מרמז על המציאות שאדם יורד מתחת לשורה. מה הכוונה יורד מתחת לשורה? כאשר אדם יורד לעומק התאוות הגשמיות, והתאווה הגשמית היא זאת שמנהלת את חייו, זה נקרא מתחת לשורה. מדוע זה נקרא מתחת לשורה? כי הגדר אדם זה כמו שאמרנו, לאדם יש רגש, לאדם יש תאווה, אבל גדר האדם זה שהשכל מנהיג את הלב וכל שכן את התאוות. כי ברגע שהתאוות מנהיגות אותנו, זה לא גדר של אדם. גדר של מה? חיה, בהמה. כי בהמה היא לא חושבת שבהמה רוצה לאכול, אז אין לה שום דבר אחר, הוא רוצה אפשר לאכול. שחיה או בהמה מתאווה לבת זוג שלו, הוא לא רואה שום דבר, זה כל מה שהוא יודע. אין פה שכל. התאווה מנהיגה בעצם את מציאות החיה. אנחנו לא מקפידים על החיות שהם ככה, זה ככה הם נבראו למציאות הזאת. אבל האדם לא נברא למציאות הזאת, לכן גדר האדם זה להיות בשורה, שהמוח והלב הם מנהיגים את התאווה. הנון הסופית שיורדת מתחת לשורה, היא מרמזת על הבחינה של הירידה לעומק התאוות. והדור שלנו שנקרא עקבת דמשיחא, זה המקום של הדור שלנו. הכוונה לברר את זה, לברר את זה ולתקן את זה, ו באופן כללי, בכללות, הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקום הזה. ברגע שהוא פתח את כל השפע של הדור שלנו, בהכרח אנחנו עוברים דרך המקום הזה. זה, אדם לא יכול שלא לעבור דרך המקום הזה. אדם יוצא, אלא אם כן, אם מי שרוצה, צריכים לקחת ילד קטן ולסגור אותו בחדר אטום, עדיף שאוויר לא ייכנס לשם, אז לספק לו בלוני חמצן שהוא יוכל לנשום, ואם מנתקים את האדם מהאוויר בחוץ, אז אולי הוא יכול לחיות במצב הזה. אבל השאלה מי רוצה לגדל ככה ילד? זה מסתבר שאין הרבה הורים שירצו לגדל ככה את הילד שלהם. אוויר העולם היום, פעם אמרו שבאוויר יש מולקולות שנקראים דו תחמוצת הפחמן. אז זה פעם היה. מי שזוכר שיעורי כימיה מכיתה ז'-ח', אז אמרו שהמולקולות זה דו תחמוצת הפחמן. עכשיו שינו. אני לא יודע אם אתם יודעים, אתם לא עוקבים אחרי ההתפתחות המדעיות. עכשיו המולקולות זה מולקולות אחרות. זה מורכב מתאוות ממון, תאוות ניוף וכבוד. זה השלוש מרכיבים של המולקולות. האדם יוצא החוצה, לוקח אוויר, אז הוא מתחיל לחשוב על הדברים האלה. עכשיו, יש גם חילוקים של אזורים בעולם. למשל, המולקולה של תאוות ממון בארצות הברית היא הרבה יותר חזקה. על ארבע מולקולות של ארבע מרכיבים של תאוות ממון, יש עוד תאווה ידועה ותאוות כבוד, אבל העיקר זה הממון. אפשר לעשות ניסיון. אני נסעתי לניו יורק, נחתי בשדה תעופה בניו יורק, יצאתי החוצה, רק לקחתי אוויר, התחלתי לחשוב על כסף. ממש ראיתי דולרים מרחפים באוויר. כמעט הגעתי למצב להגיד, שיביתי הדולר לנגדי תמיד. רק לא היה לי נעים, אז לא רוצה להיות כזה כופר, אז לא אמרתי את זה. אבל אתה מגיע לניו יורק, אתה מתחיל לחשוב על כסף בהכרח. כל אזור יש לו את המקום שלו, את הבחינה שלו. אז השלוש בחינות, העומק של הנון הסופית, קודם כל צריך לדעת. כך השם רוצה שנרד למקום הזה ונברר אותו. והוא הוריד אותנו, הוא גם מעלה אותנו. כי הוא מעלה אותנו.
זה, רק אנחנו צריכים כמובן את העצות של הצדיקים, כמו שקצת נראה את זה בהמשך, מה ההלכה למעשה, את ההתמודדות, את הרצון, את התפילה, את צעקת הלב, תעלה אותנו, אנחנו בנונו סופית, אנחנו למטה בנונו סופית, תעלה אותנו מהמקום הזה. אבל קודם כל צריך לדעת שזה הנהגה שהקדוש ברוך הוא הוריד את כל הדור שלנו למקום הזה. וכל חכמי ישראל והצדיקים של הדורות ידעו, ידעו שאנחנו צריכים לעבור את זה. לכן הגמרא אומרת על אחד מגדולי החכמים, רבא, רבא ורב זירא, אמרו יבוא המשיח ולא נהיה בדור הזה. פחדו, פחדו מהניסיונות של הדור הזה. הם ידעו שהדור הזה צריך לרדת בסוד הנונה סופית. הנונה סופית זה נקרא בירור הנפש הבאמית. ובאמת, כשזוכים לעלות, עולים למקום הכי גבוה. אבל צריך, זה מה שרבנו אמר. ככל שהעלייה צריכה להיות יותר גדולה, ככה קודמת לירידה. מתכלית הירידה לתכלית העלייה. ויש קשר בין הירידה לעלייה. על כל פנים, זה האותיות האלה, כמו שאמרנו, י' זה מרמז על עולם המחשבה, ו' על עולם הרגש, ההרגשה, והנון הסופית על עולם התאווה. נשים לב איך יוון כלולה מכל הבחינות האלה, לפי הסדר אפילו. י' ו' נון ביוון זה החלק הרע שבתוך הנפש רוח נשמה. היו"ד של יוון מרמזת על החוכמה היוונית, על הפילוסופיה, שמשם צמחה בעצם כל המחשבה עד ימינו. בסדר, גילו קצת טכנולוגיה, גילו שיש קרינה אלקטרומגנטית, לוקחת חלקיקים, נוסעת, עשו חלליות, עפו לירח, יש להם הרבה הערכה וכבוד לדבר הזה, אבל השורש שלהם זה בעצם, היו"ד של יוון, זה כל החוכמות האלה, אין לנו בעיה, לתורה, ליהדות, אין בעיה עם המדע. אם מבינים שהמדע זה כלי לשרת את האדם, אין מבחינת ההתפתחות הטכנולוגית, וגם מי שמסתכל על זה נכון יכול להתפעל ממלכות השם במדע. זה, אבל המדע גם נותן את האפשרות להגיע לחלק הרע. השורש שלו זה הפילוסופיה היוונית. כל המחשבה המערבית היום זה בעצם זה השורש זה בפילוסופיה היוונית. כנגד זה, העולם הוו, היוד זה כנגד אתונה, הוו זה כנגד מקדוניה, כי זה החלק הרע. שבלב זה הגאווה, הכעס וההקפדה שבעצם גורם לאדם את כל המחלוקת והמלחמתיות. לכן הוא לא יכול לקבל את הזולת. אתה לא מסכים איתי? ספק אם יש לך זכות קיום. ואני אלחם איתך בכל הכוחות, להשמיד, להרוג ולאבד. זה החלק המלחמתי, זה כנגד הוו. והנון הסופית זה עומק התאוות הגשמיות, זה העניין של ספרטה. זה הספורט. שזה, בכללותו זה הרצת הגוף, הרצה של היופי של הגוף, שבסופו של דבר, כל זה להביא את האדם לתאוות. יוון, זה למעשה כוח היצר הרע, כוח הסמך מהם. אתם רוצים לחיות ככה? אתם מאמינים בזה? תחיו, תעשו מה שאתם רוצים. אנחנו עם ישראל, בעזרת השם, נתפלל שיבוא משיח, יתקן גם אתכם. אנחנו לא רוצים שישמידו את הגויים, אנחנו מתפללים שגם הם יחזרו בתשובה, יגלו, אבל זה הכל תלוי בנו. אבל יוון לא יכולה להסתפק בזה, והיא רוצה להשליט את התרבות שלה בכל העולם. זה בעצם הכוח של הסמך מהם, שהוא לא מסתפק באזור שלו. הרי מה אתה רוצה? תאוות? אתה רוצה כבוד? ממון? בסדר, יש לך מספיק איזה, תחיה במדינה שלך, תשיג את כל התאוות, את כל הממון, הם לא יכולים להסתפק בזה. הם רוצים להתפשט בכל העולם. יש בזה נקודה מאוד עמוקה, למה בעצם רוצים להשתלט בכל העולם. אבל זה, לכן אלכסנדר מוקדון הולך וכובש את כל העולם. בהתחלה, הם לא רק שהם לא נלחמים עם עם ישראל, הם אפילו מכבדים ומעריצים את עם ישראל, ואלכסנדר מוקדון בעצמו, כמו שסיפרנו, ושהיה לזה גם המשך, הוא העריץ מאוד מאוד את חכמי ישראל, מאוד, מאוד העריץ את חכמי ישראל, אלכסנדר מוקדון. לאחר מכן, בתוך תהליך של בערך 100 שנה, זה מתחיל להתהפך, והם הופכים להיות הסונים הגדולים שלנו. השאלה, מה גרם בעצם לשינוי הזה? מדוע מלכי יוון התהפכו כנגדנו? ועד שגזרו גזרות, לא לשמור שבת, לא ברית מילה, ועוד ועוד. מדוע הם התהפכו כנגדנו? טוב, מה נגיד? בפשטות, מה היינו אומרים? קמו מלכים, רעים, אכזריים. אבל באמת זה לא נכון. זה לא זאת הסיבה. הסיבה היא אחרת לגמרי. הסיבה היא שהתרבות היוונית התחילה למצוא חן בעינינו. ברגע שהתרבות היוונית מוצאת חן בעינינו,
אנחנו מזמינים את יוון לשלוט עלינו. צריך לדעת כלל גדול. כל העולם כולו פועל מהמקום של הלב של האדם היהודי. כלומר, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. הכוונה, זה פסוק מאוד מאוד עמוק בחוכמה של הנהגת העולם. מה שיש בלב שלנו פועל על כל העולם. זה לא העולם פועל הלב שלנו, יש בחינה שהוא משפיע, מפתה אותנו, אבל שהלב שלנו הוא בעצם קורם למציאות העולם. ברגע שבעם ישראל התחיל להיות את המציאות שמצא חן בעינינו, בעיני עם ישראל של אותו הדור, צריכים למצוא חן ביניהם, התרבות היוונית, אם זה פתאום ללמוד פילוסופיה, למה לא, סוקרטס, פיתגורס, אפלטון, אריסטו, התחילו ללמוד אותם, ויותר מזה, זה הערצת הגוף, הספורט היווני, החן, השקר החן והבל היופי וכן הלאה, בעצם בגלל זה לב המלכים משתנה כנגדנו. זה לא שהם פשוט השתנה כי הם אנשים רעים, לא. לב מלכים ורוזנים ביד השם. המלכים הם לא עומדים ברשות עצמם, הם בעצם כלים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו נדבקנו בתרבות היוונית, הזמנו את יוון לפה, הזמנו את כל הצרות האלה. ואז היה הידרדרות נוראית בעם ישראל. היה מציאות שהתרבות היוונית תפסה בעם ישראל תאוצה מאוד מאוד חריפה, עד כדי כך שכבר היה מסוכן למציאות הרוחנית של עם ישראל. הייתה מציאות רוחנית מסוכנת לעם ישראל, ההתפשטות של התרבות היוונית. ובשלב מסוים הם התחילו גם לפגוע ולהרוג את מי שלא קיבל על עצמו את התרבות שלהם. אבל הסכנה היותר גדולה זה לא היה יוונים, זה המציאת חן שהיה לנו בתרבות היוונית. והגיע מצב שזה היה פה התחלת המלחמות של החשמונאים, שהתחלת המלחמות של החשמונאים היה שמתתיהו ובניו הבינו שאם הם לא הולכים פה במהלך, רבנו קורא לזה בסיפורי מעשיות, מעשה מבואל שהוא שיגעון ממש. זאת אומרת, למסור את הנפש, לא משנה מה יהיה. הערו נפשם למות, הסכימו בליבם, הם יוצאים למלחמות כדי למות, לא כדי לנצח. ניצחו כי זה היה נס, אבל הם בעצם יצאו, מה הם רצו לעשות בזה? הם רצו להפגין פה מעשה. הצדיקים מוסרים את הנפש בשביל עם ישראל כדי לשבור את הקליפה היוונית. זה היה עומק המטרה שלהם, והם הבינו ששיחות, דרשות, שיעורים ביוטיוב לא יעזרו פה. זה לא ילך, זה לא יעזור. פה כבר המצב הרוחני יותר מדי מדורדר, שאם הם לא יעשו מעשה של מסירות נפש, שמוכנים למות לכבוד התורה ולכבוד השם, זה לא יוכל לפעול, לא יוכל לפעול פעולה. לכן זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, הערו נפשם למות, יצאו למלחמות. ואז הקדוש ברוך הוא היה זכות לדור הזה, היה את הזכות שהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים ונפלאות, והמלחמות שלהם, יש כמה וכמה ספרים שמתארים את המלחמות שלהם, אחד מהם זה מגילת חשמונאים, שזה או החשמונאים בעצמם כתבו את מגילת חשמונאים, או זקני בית הלל ובית שמאי. זה שתי דעות, מי כתב את המגילת חשמונאים. אבל זה, מגילת חשמונאים זה מדברי תנאים, כי זה דור התנאים. זה רואה שזה מאוד מדויק. ושם זה מאוד מעניין, ואני עכשיו, מישהו שיש לו תפקיד בכיר בצבא, דיבר איתי לפני כמה שבועות, אמרתי לו שחייבים להכניס את השיטות המלחמתיות של החשמונאים לצה"ל. לצה"ל חסר, צה"ל עכשיו בחולשה מסוימת, אם הם יאמצו לעצמם את השיטות של ההכנה למלחמה של החשמונאים, זה יעשה שיפור מאוד גדול במערך המלחמתי של צה"ל. זה כתוב במגילת החשמונאים, בספר יוסיפון, מדרשים, יהודה, אחרי זמן קצר, מתתיהו היה כבר בן 80 שזה התחיל, בהתחלה הוא כן הוא לחם, אחר כך הוא מסר את זה, השר צבא שלהם, זה היה יהודה. בתחילת המלחמות זה היה, הם היו כמה עשרות, 30, בין 30 ל-40, והם היו יוצאים למלחמה כנגד 10, 15, 20 אלף יוונים. נזכור, זה לא טכנולוגיה, זה לא עכשיו לזרוק טילים או לעשות איזה פטנטים טכנולוגיים. זה מלחמה, פנים מול פנים, אין דרך אחרת למלחמות. זאת אומרת, 30 איש יוצאים ללחם עם 15 אלף איש.
בוא נעשה את היחס על כל, על כל, על כל אחד מהחשמונאים, כמה הוא צריך להילחם? 15 לחלק ל-30. לפעמים זה היה 5,000, נכון? 500. אבל לפעמים זה היה, היחס היה יותר גדול. כי בקרבות הראשונים הם שלחו 30,000, אבל אחר כך הם שלחו, כבר הגיעו למאות אלפים, הם הגיעו. מה? כן, הם הביאו את כל, הם הביאו את כל העולם, הם שלטו על כל העולם, הם הביאו את הצבא מכל העולם. עכשיו, יהודה הוא אחראי על הצבא. נו, אז איך נלחמים עם? איך נלחמים? 15 מול 30,000. איך נלחמים? זה. אז כתוב במגילת חשמונאים, ביוספים, במדרשים, הם היו עומדים על גבעה, רואים את הצבא היווני, רואים עכשיו 30,000 איש, והם 15. יהודה היה אומר לשמעון, היה אחד האחים שלו, שמעון, אתה רואה שם היה 1,000 יוונים, זה הגזרה שלך. אלעזר היה קצת יותר חזק. אלעזר, חוץ מיהודה המכבי, היה החזק. אז הוא היה נותן לו, לשמעון נתן לו 1,000 איש, לאלעזר נתן לו, אתה רואה, אלעזר, אתה לוקח את ה-2,500 אנשים בגזרה הזאת. מה זאת אומרת לוקח? מה אני אעשה איתם? מוצאים את החרב, רצים ל-1,000 איש, עושים ימינה ושמאלה, והקדוש ברוך הוא עושה דיסים. ככה התנהלו המלחמות של החשמונאים. אבל העיקר זה ההכנה. איך מתכוננים למציאות כזאת. אז יהודה היה לו 3 ימי נקרא זה מילואים, אימונים במילואים לקראת הזה. הם היו עושים אימונים לקראת המלחמות. איפה הם עשו את זה? ויש שתי דעות איפה זה היה. המקום נקרא מצפה. הדעה העיקרית שזה היה באזור קבר שמואל הנביא. שם הם היו עושים, שם את ההכנות. ומה היה האימונים שלהם לקראת המלחמה? 3 ימים, קודם כל זה היה בטענית, 3 ימים לא אוכלים, והעיקר של האימונים היה 12 שעות התבודדות. זה, עכשיו יש בברסלב שאומרים לעשות 6 שעות התבודדות, זה הורידו, בגלל ירידת הדורות, אז הורידו את זה מ-12 שעות ל-6 שעות התבודדות. 12 שעות התבודדות, יש את התפילה של יהודה המכבי. מה התפילה של יהודה המכבי? זה פונים לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אנחנו כהנים, אנחנו לא יודעים להילחם, אנחנו יודעים להחזיק סכין, לשחוט כבשים ועיזים בבית המקדש, אין לנו מושג איך נלחמים, אנחנו הולכים למלחמה ואנחנו מגלים לפניך את דעתנו, אנחנו לא יודעים להילחם, צא אתה בצבאותינו, תלחם אתה את המלחמה שלנו. זה למעשה ההכנה הכי טובה שעם ישראל יכול להתכונן למלחמה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים להילחם, אנחנו לא יכולים להילחם, תלחם. אם בצהל היה בכל יחידה יום אחד בשבוע לעשות תקנה, יום אחד של התבודדות, זה כל הצנחנים, גולני, שריון, לא באותו יום, הצנחנים יום ראשון, כל הצנחנים עושים יום של התבודדות, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אומרים לו אנחנו לא יכולים ללחם, תלחם אתה את מלחמתנו. היה בזה אז היינו רואים את הניסים. ככה הם יצאו למלחמות. הערו נפשם למות. הסיבה, כמו שאמרנו קודם, של המלחמה, הצעד שהם נקטו, שהם הבינו שהמצב הרוחני של עם ישראל כל כך קשה וכל כך גרוע, שאם לא יערו נפשם למות, לא יוכלו לפעול פה פעולה. הם לא כיוונו לעשות פעולה גשמית, הם כיוונו לעשות פעולה רוחנית. לפנות, להראות לקדוש ברוך הוא, תעזור ותציל לעם ישראל, ובאמת נעשו להם כל הניסים שנעשו. הפעולה שפעלו בעצם, שזה היה הנס של הפח שמן שנמצא, והמנורה שדלקה, 8 ימים, זה פעל פה פעולה רוחנית מאוד גדולה. הפעולה הרוחנית מאוד גדולה זה עד סוף כל הדורות, עד ביאת משיח צדקנו. מדוע? מדוע זה היה צריך לפעול? כי גלות יוון, את יוון, אותו הדור ניצחו אותם. ובאמת אז ירדה מלכות יוון לגמרי מן העולם. אבל החכמים ידעו שיוון, התרבות היוונית, הכוח היווני, הולך להתמודד עם עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. לכן בעצם משמיים אז סובבו סיבה שיתוקן המצווה הזאת של הדלקת נר חנוכה, כאשר עיקר עניינו, מה זה בעצם המצווה של חנוכה? נר. מה זה נר? אור. אור, האור הזה של נר חנוכה בעצם מרמז לנו ופועל לפעול פעולה גדולה מאוד, להמשיך אור רוחני שיעזור לנו במלחמה שלנו כנגד התרבות היוונית עד ביאת משיח צדקנו. אין ביוד, אין בוו ואין בנון.
זאת אומרת, לקדש את הנפש, רוח, נשמה. זה סיוע גדול מאוד. לקדש את הנפש, רוח, ונשמה כנגד כל, כנגד כל התרבות היוונית. לכן, היוד, שזה שלוש בחינות בהערה של, של, נר, של נר חנוכה, שלוש דרגות של הערה רוחנית. לעזור לנו בנפש, ברוח ובנשמה. וזה מאוד מעניין שרבנו הארי כותב את הכוונות ואת הסודות של נר חנוכה, הוא אומר שעיקר העניין של הכוונה של נר חנוכה זה שלוש ייחודים. בלשון המקובלים זה נקרא ייחוד של שם הוויה יוד קי וו קי עם שם קדוש שנקרא אקיה, הוויה אקיה. השם השני זה הוויה אלוקים, והשם השלישי זה הוויה עדנות. על פי תורת הקבלה ממשיכים את כל השפע הרוחני בייחודים האלה. הוויה אקיה, הוויה אלוקים, הוויה עדנות. הגימטריה של, של כל המערכת הזאת, כמה זה ביוק יוצא? 250 נר. זה הסוד של הנר. הסוד של הנר חנוכה זה בעצם להמשיך את השלוש ייחודים האלה. זה, זה שלוש המשכות ופעולות רוחניות שמגיעות אלינו, והן פועלות בנשמה, ברוח ובנפש שלנו לקדש את זה, לעזור לנו לתקן את זה. הבחינה שעוזרת למחשבה זה גילוי התורה שמתגלית לנשמות בעקבות ההדלקת נר חנוכה. לכן הגמרא אומרת, מי שרגיל בנר מצווה, יהיו לו בנים תלמידי חכמים. כי זה מאיר בתוך הנשמות את אור התורה. זה הבחינה אחת. הבחינה של הוו, זה מגלה, העניין של נר חנוכה, מגלה לנו את אהבת השם שחבויה בתוכנו. כל יהודי, הפנימיות של הנשמה שלנו, זה אהבת השם. אנחנו חלק אלוקא ממעל, מעולם לא נפרדים מהקדוש ברוך הוא. רק מה כן? יכול להיות הסתרה על מה שקיים בתוכנו. לא ביטול מה שקיים בתוכנו, רק הסתרה על מה שיש בתוכנו, ואז אנחנו בעצם לא מכירים את עצמנו. ואז האדם חושב שהוא, שבאמת המהות שלו זה לאהוב עוגת קצפת. יהודי, המהות שלו זה לא, זה לא לאהוב עוגת קצפת. אנחנו נשמות ישראל נמשכים משורש כל כך גבוה, שלא יכול להיות שאנחנו נעסוק בעניין של... שבאמת המהות האמיתית שלנו זה יהיה להצליח בעולם הזה, להיות מיליונר בעולם הזה, תאוות של העולם הזה. הפנימיות שלנו הרבה יותר גבוהה. רק התאוות של העולם הזה מסתירות את אהבת השם שיש בתוכנו, וזה מאיר בנר חנוכה, מגלה את, את אהבת השם שחבויה בתוכנו, וזה כנגד הוו. המקום הכי, הכי עמוק שצריך לתקן, זה תנון הסופית של... שזה, זה... התעצמות הנפש הבאמית בעקבת הדמשיכה. לכן נר חנוכה מגיע להעיר עד הנפש הבאמית. זה, וזה בחינה שהזכרנו שבוע שעבר, שזה נקרא סוד האור הגנוז. כי בחנוכה מאיר האור הגנוז. כמובן שלא בשלמות. כי אם היה בשלמות מאיר האור הגנוז, כל הרע בעולם היה מתבטל. ברגע שמשיח צדקנו יתחיל להעיר את האור הגנוז, אז אין תאוות, אין מידות רעות, אין שום רע בעולם. הגילוי האור הגנוז זה מיד מבטל את זה, אין לו מציאות בעצם לרע. כל המציאות של העץ הרע זה שלא מאיר בתוכנו האור הגנוז. מהו האור הגנוז? בוודאי שזה אין סוף סודות יש בזה, אבל בחינה מסוימת בעניין של האור הגנוז מה זה? זה מגלה, מאיר את האהבה הנצחית שיש בין כל נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. זה סוד, זה בחינה של האור הגנוז. בכל נר של חנוכה שאנחנו מדליקים, הוא מתנוצץ, שולח ניצוצות מהאור הגנוז לתוך הלב שלנו, וכל זה זה סיוע גדול מאוד שנותן לנו כוח להתמודד כנגד תוקף היצרה שיש בדורות שלנו. אנחנו כולנו יודעים שהתוקף של היצרה בדורות שלנו, לא צריך על זה לא צריך להגיד שום דבר. מספיק לצאת לרחוב ולפתוח את לא משנה איזה מדיה, כל פנייה במדיה מגלים את כל הכוח של היצרה שיש בדורות שלנו. העניין שהחשמונאים פעלו במצוות נר חנוכה, שבנס, שזה פועל עד שזה מעורר אותנו. זה מעורר אותנו ומאיר בתוכנו את הסוד של האור הגנוז בתוכנו. לכן, היום הרבה מדברים על כפייה דתית. יש עכשיו כל מיני חכמים למיניהם מדברים שהדתיים חייבים להילחם עם הדתיים. הדתיים ממש הורסים את כל המציאות של עם ישראל. כופים עלינו את דעותיהם, גוזלים את ממוננו, דברים ידועים. אז הם לא יודעים, שאף אחד לא יגיד את זה לליברמן, כי הוא יכול לבטל את הדלקת נר חנוכה.
אני אגבר לכם סוד, אתם יודעים איפה בא לידי ביטוי הכפייה הדתית הכי גדולה? יהודי מדליק נר חנוכה בחלון שלו לרחוב, זה הכפייה הדתית הכי גדולה. מדוע? אנשים עוברים, רואים את הנר של חנוכה, טוב, אומרים, איזה נחמד, איזה יופי, תראה ברחוב הזה כמה חנוכיות יש. יש כאלה שמים על החלון, בפתח של הבית, בפתח של החצר, כל אחד לפי דרכו. ולא יודעים, מכיוון שהאור הזה, האור הגשמי של הנר, מאיר מבחינת האור הגנוז, כל יהודי שמסתכל על זה, מתחיל להתנוצץ בתוכו, לזכור, אני יהודי. זה, לא יודעים את זה. ליברמן היה מבטל את המצווה של נר חנוכה. אני חושב, לדעתי, הממשלה הייתה יושבת על הסוגיה הזאת, והיו מוצאים סיבה, קודם כל, השמן זית זה מאוד יקר, ואי אפשר להשתמש בזה בצורה כל כך חסרת אחריות, להדליק נרות חנוכה. מה? זיהום אוויר. זיהום אוויר, זה בכלל בעיה, זה בעיה אקולוגית מאוד מאוד חריפה. עכשיו נלחמים עם האקלים הבינלאומי, זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה יכול לגרום לחור באוזון, הנר חנוכה. האמת, שאם מישהו יגיד שזה עושה חור באטמוספירה, הוא צודק. מדוע? זה עושה חור רוחני, שהאור של השם מתחיל להגיע לעולם שלנו. זה טענות, הכל יהיו טענות אמיתיות בנקודה הזאת. אבל המיוחדות של הבחינה של אור הגנוז שיש בנר של חנוכה, שהוא מאיר עד סוף הנון הסופית. מעורר בתוכנו נקודו עירורי תשובה, מזכיר לנו בעצם את המקום האמיתי שלנו. פה נגיד עוד נקודה בעניין הזה, שלמעשה הרבה, כולנו מצפים לגאולה, רוצים כבר שהעולם ישתנה, לעלות מכל האחירות, מכל הצער שקורה, רוצים להגיע לעולם אחר, למציאות אחרת. הרבה מסמרים אומרים שיש הרבה סימנים של הגאולה. מה הסימן העיקרי של הגאולה? אנחנו לא יודעים מתי תהיה גאולה, אנחנו מקווים שעד הבוקר כבר פלל בירושלים בבית המקדש. אבל מה הסימן העיקרי של הגאולה? אז צריך לדעת, התגלות האור הגנוז כל השנה. עכשיו בעצם כל השנה מאיר נר חנוכה. ברוחניות כל השנה הוא מאיר. ואיך זה מתגלה, איך זה בא לידי ביטוי? בתשובה העצומה שקורית בעם ישראל. התשובה העצומה שהתהליך, אמרנו את זה כמה פעמים, התהליך הכי עמוק, הכי מקיף, בעם ישראל זה תהליך התשובה. רק לפני כמה חודשים מישהו שאל אותי בכעס כזה, בהקפדה, אומר, למה התקשורת והממשלה לא מדברים בכלל על זה? אמרתי להם, מה אתה רוצה? גזרו עליהם לא לדבר על זה. זה לא שהם החליטו לא לדבר על זה. אמר לי, איפה גזרו? תראה לי איפה כתוב שגזרו. אמרתי לו, כתוב בגמרא, אין משיח בן דוד בא אלא בהיסח הדעת. מסיחים את דעתם, מסיקים אותם בשטויות. תריבו עם הקורונה, תריבו עם עליית המחירים, וזהו, הדתיים עושים לכם בעיות, הערבים בכלל לא עושים בעיות, רק הדתיים עושים בעיות, זה יותר, הערבים, תמימים, אנשים כל כך, איפה אתה רואה אלימות במגזר הערבי? במקרה זה היה, מה שהיה בבאר שבע, שהם ירו אחד בשני בבית חולים, זה מקרה, זה לא בכוונה. משפחות טובות דווקא שם. שמעתי שהצירו עליהם כמשפחות משפחות איכותיות. שלא... מה? בסדר אומות העולם. היה חשוב מאוד. האמת, מי אמר שהם משפחות טובות? אחד השרים בממשלה. האמת היא שאני מאוד הבנתי אותו. כי אם הוא לא היה מציר את זה, היו חושבים שהם משפחות מקולקלות. פעם אחת קרה שהם יורים אחד על השני בבית חולים. עכשיו מה, להחריב את השם של המשפחה? היה בעיה של שידוחים. לכן הוא מייר לתאר את השם שלהם, של המשפחות האלה. אז בכל עוסקים, אבל התשובה והחרדים, זה הבעיה של עם ישראל עכשיו. אין בעיות אחרות, זה עיקר הבעיה שלנו. אבל, והם לא מדברים על התשובה. אסור להם לדבר, יש להם איסור מפורש לדבר על התשובה. כל זה למה? כי החז"ל אמרו, אין משיח בן דוד בא בסך הדעת, עושים להם מסכת הדעת, אסור להם, משמיים אסור להם לדבר על זה, לא מהארץ אסור להם לדבר, משמיים אסור להם לדבר על זה. התשובה זה כל יהודי שחוזר בתשובה, לא משנה באיזה מדרגה, באיזה מצב, היום לחשוב על הקדוש ברוך הוא, זה ניצוץ של האור הגנוז. היום אי אפשר בלי ניצוץ של האור הגנוז לחשוב על הקדוש ברוך הוא. כל כך ירדנו למסכים, אז אדרבה, לקחת את זה לנקודת חיזוק, שזה, יש אור גנוז עכשיו, אנחנו זוכים בכלל, הפלא לא שאנשים לא שומרים תורה ומצוות או הולכים עכשיו לאיזה מסיבה, הפלא שאנחנו יושבים ולומדים תורה,
זה הנס. המצב הטבעי עכשיו היה שכל אחד היה צריך להיות באיזה שיגעון. זה שבכלל אנחנו לא שם, אנחנו לומדים תורה, זה בעצם, זה הנס. וזה נס של אור הגנוז. כנגד גודל ההסתרה שיש בדור הזה, חייב להיות ניצוצות של אור הגנוז. לכן רואים, ברוך השם, אנחנו רואים את זה וכן ירבו, אדם נמצא הכי רחוק בעולם. היום אנחנו רואים, כל שנתיים או שנה וחצי זה דור חדש. רואים את זה באייפונים, דור 4, דור 5, כל שנתיים. למה הם קוראים לזה דור חדש? ללמד אותה לגמרי. אני מכיר כמה בחורים מהדור הצעיר, אמרתי להם, אין לי שום השגה בכם. איך אתם יכולים לחשוב בכלל על התשובה? מהמקום שבו אתם נמצאים, זה רק הבחינה של האור הגנוז, שיכול לרדת לגודל ההסתרה. רק מה, אנחנו ניקח מזה, בהתחלה זה מתנה. הקדוש ברוך הוא נותן את זה במתנה. כל הרהורי תשובה, התעוררות של התשובה, זה אדם קיבל את זה במתנה. אבל אחר כך נזכור שיש כזה סייעתא דשמיא. למאי נפקא מינה, לזכור את זה, לא, שלא ניפול בדעתנו שאנחנו רואים שהיצר הרע כל כך גדול, אין בכלליות ואין בפרטיות שהוא משהו מתקיף אותנו. ולפעמים אדם יכול להגיע להרגשה, לא יכול להגיע, מגיעים להרגשה הזאת. אי אפשר להילחם איתו. יש כזה יצרה, אני לא יכול להילחם איתו. לא, תזכור, עכשיו יש את הסוד של האור הגנוז. לכן, לבקש ולהתפלל על זה, ולא להתייאש. כי איך בכלל, איך באיזשהו אירוע של 70 אלף גויים, התחלת לחשוב, כמו שסיפר, מישהו שהיה בא הרבה לשיעורים פה, ואיך באירוע של 70 אלף גויים, והיית אז בעולם האצילות דקליפה, איך התחלת לחזור בתשובה מהאירוע הזה? זה טבעי לחזור בתשובה? ודאי שלא. אז צריך לדעת, יש הנהגה של סיוע מאוד גדול. אחרי שאדם כבר, ברוך השם, מתחיל לחזור בתשובה, מקבל ומבין ורואה ומרגיש שזה האמת, אז לפעמים יש מלחמות רוחניות מאוד גדולות. מה שאנחנו צריכים ללמוד מנקודת האור הגנוז זה לא להתייאש. לא להתייאש, למה ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מוציא את האדם. היום יותר ממה שמבקשים מאיתנו להיות צדיקים, מבקשים מאיתנו לצעוק לשם, שהוא יגאל אותנו. נגיד את זה לסיום, שמישהו דיבר איתי, הוא אמר לי, אתה יכול להסביר לי? הוא אמר לי, אני מתפלל שתהיה גאולה. אבל אמר לי, אתה יודע למה אני מתפלל? כי אמרו לי שצריך להתפלל על זה. אבל אני לא יודע כלום על הגאולה. אני לא יודע מה זה גאולה. אני לא מרגיש בלב שחסר לי משהו שאני משתוקק. אני מתפלל כי אמרו לי שצריך להתפלל על הגאולה. אבל מה זה בעצם הגאולה? אז דיברנו על זה, הייתה לנו שיחה על הנקודה הזאת, שבאמת, אנחנו באמת לא יודעים בכלל שום דבר מה זה גאולה. כתוב בספרים דברים שמאפיינים, יהיה תחיית המתים. בעזרת השם יבנה בית המקדש, יהיה מלכות ישראל. זה כתוב. מה? אז ימלא שחוק פינו. אבל צריך לדעת שאין לנו הרגש בלב, אין לנו הבנה פנימית, חווייתית, מה זה גאולה. ולמה לא? כי הגאולה זה מציאות חדשה לגמרי, שמבריאת העולם היא לא הייתה. כל התהליכים, כל המאורעות שהיו עד זמן הגאולה, זה מאורעות בתוך מציאות העולם. עלייה, ירידה, גלות, גאולה, אבל כל זה בעצם בהנהגת העולם. פה הכוונה שעומד להתגלות, עומדת להתגלות הנהגה חדשה לגמרי, שאנחנו אפילו לא יודעים מה היא. אנחנו לא מבינים מה זה ההנהגה הזאת. לכן אנחנו לא יכולים לעשות איזושהי פעולה שקשורה לגאולה. מדוע? זה בוודאי שנהיה צדיקים זה יעזור, אבל אין איזה מצווה או פעולה מיוחדת שאנחנו יכולים לפעול בעניין הגאולה. מדוע לא? כי אין לנו שום השגה וההבנה מה יהיה גאולה. זה בריאה חדשה, זה עולם חדש לגמרי. אנחנו לא יודעים מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להביא את הגאולה. ובאמת, אנחנו באמת לא יכולים לעשות שום דבר. שום מצווה ושום תורה שאנחנו לומדים לא יכול לפעול בלהביא את הגאולה. זה פועל תיקונים נפלאים. כל דבר שאנחנו טוב שעושים, פועל תיקונים. אבל בעולם הגאולה הוא לא יכול לפעול. לכן, אם כך, מה העניין שלנו לגבי הגאולה? להתגעגע ולרצות את הגאולה. מה שאנחנו יכולים לפעול בעניין הגאולה זה לרצות את זה. ולקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים שהוא מביא אותנו לרצות את זה. אם האדם זוכה להתעורר, אז מנתנסים בליבו רצונות להתפלל על הדבר הזה. הוא מתגעגע לדבר שהוא לא יודע מהו. זה מתנה משמיים. אבל אם אדם לא מתעורר, אתם יודעים מה עושים? ממאיסים עליו את העולם הזה.
וזה עכשיו מה שקורה. מצערים כל אדם בעולם הזה. היום אנשים מסתובבים ואומרים, אני לא יכול לסבול פה את העולם. למה? כל דבר מה שהם רוצים, שואפים אליו, לא מצליחים בו. אדם אוהב ממון, יקבל את המכות הכי חזקות בממון. אדם אוהב את אהבת אכילה, יקבל איזה בעיה בבטן שהוא לא יוכל לאכול. כל דבר שאדם מחובר בעולם הזה, ממיסים על את ה... פוגעים באדם. למה? למה בעצם? מה? למה השם עושה את הדבר הזה? כדי שנבקש משהו חדש, שלפחות אנחנו לא יודעים על מה לבקש, בוא נמאס בקיים, שנרגיש לא טוב כלפי הדברים הקיימים. לכן זה אין סוף גלים של צער יורדים לעולם, שפשוט מתוך זה נתעורר לבקש מהקדוש ברוך הוא, זהו, אנחנו לא סובלים את העולם הזה. טוב, אתם לא סובלים את העולם הזה, אז אתם מבקשים ממני עולם חדש. בתוך זה קיים הנקודה הזאת. אבל באמת נזכור שעם כל גודל ההסתרות והצרות והמניעות, באמת בפנימיות ההנהגה כלפי הדור שלנו זה הנהגה של חסדים עצומים. מדוע? כי עצם העובדה שמעוררים אותנו ברצונות, במחשבה, להתקרב לשם, להתקרב לתורה, להתקרב למצוות, זה עצמו חייב להיות בדור שלנו מצד הצד האור הגנוז. אז לקחת את הנקודה הזאת, להתחזק בכל מה שעובר עלינו, שבאמת יש עכשיו הרבה רחמים והרבה אהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. והצרות שאנחנו עוברים וכל יום רואים, מישהו, לא מישהו אחד, הרבה מספרים לי, אני לא רואה תקשורת, אני לא רואה תקשורת לא בגלל בעיה דתית, פשוט בריאות הנפש. זה מי שרוצה להיות בריא בנפשו, שישתדל, לא, וחדשות בפרט, אסור לשמוע חדשות. לפני זה פחות מחודש, ישבתי באיזשהו מקום, היה שיעור, ותוך כדי זה היה שם איזה יהודי, שאל אותי שאלות, ראיתי שהוא מונח בדרך של רבנו וזה. אז בשלב מסוים, אז סיפר לי, מישהו שישב לי, אמר לי, הרב, אל תראה שהוא זה. זה אחד מה, זה אחד המנהלים הבכירים ביותר בתקשורת הישראלית. אז בגלל שראיתי שהוא קצת מונח, אמרתי, שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, מי שהוא משדר בתקשורת, הוא עובר קורס או סדנה, הוא קבל הדרכה, לימוד איך להכניס את עם ישראל לחרדות? אמרתי לו, היום לא משנה מה הקריין, השדרן מדבר, לא משנה הנושא, הצורה שבה הוא מדבר זה חרדות. זה, שהוא אומר רק, זה המהדורת החדשות של השעה 8, כבר כולם יחסים לאיזה בטח פנימי, לאיזה חרדתיות. זה, שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, אתם מלמדים את השדרנים איך להיות... איך להכניס את עם ישראל לחרדה? הוא אומר, לא, אין סדנה כזאת, אבל בהחלט יש רוח כזאת. מכניסים בהם את הנקודה הזאת. אז כל זה, אנחנו רואים תוהו ובוהו מסביבנו, מכל הכיוונים. אבל צריך לדעת, בפנימיות יורד אור של חסדים מאוד מאוד גדול, והגילוי של האור של החסדים, שבכזה תוקף של סיטרא אחא, כזה תוקף של יצר הרע, תוקף אותנו מכל הצדדים, מכל הכיוונים, מה עם ישראל באמת עושה? התהליך הכי אמיתי ומשמעותי מעם ישראל? מתקרבים לקדוש ברוך הוא יותר. אדם לא שמם לניסים שקורים לו תוך כדי הזה, אבל צריך לדעת, זה המציאות שלנו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור, שמחר בבוקר כבר נתפלל עם השיח צדקנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.